מאות אלפי תושבים במזרח ירושלים חיים ללא אספקת מים שוטפת וללא תשתיות ביוב נאותות. שכניהם בעיר המערבית דווקא נהנים מהספקה והקצבת מים ללא הגבלה. מייבשים את אלקוץ. ישנם דברים שהם ברורים לנו מאליהם. לחזור מהעבודה, להיכנס למקלחת, לקום בבוקר, לפתוח את הברז ולצחצח שיניים, להוריד את המים באסלה, להשקות את העציץ ולהכין כוס קפה. דברים רבים אנחנו עושים כל יום עם מים. ליתר דיוק עם 200 ליטר מים בממוצע לאדם ליום. האם ניתן לקיים שגרת חיים כאשר הברז יפלוט מים רק פעמיים בשבוע? שאת המים לדירה שלנו נצטרך לספק בעצמנו ולאגור אותם במחל מים פרטי על הגג? שמי השפחים שלנו יזרמו אל הרחוב? הייתכן? בהחלט. مشكله الميه والمجاري اللي هي البيوف الموجوده عندنا في منطقه بيت حنينه بتقطع ميه رام الله في تجي لازم 3 ايام بتيجي و4 ايام بتقطع المشكله هي ان بنعاني منها من 15 سنه هي الميه هذه موجوده عده مرات تكون مستواها زي الانهار بقى في الهسس والدبان وفي الليل بيصير في الحيوانات كمان 106 بتحكي معاهم بتقول لهم انا عندي المشكله هاي بقول لك هذه مشكله اكثر من ما احنا يعني بنستطيع انه نساعدك فيها يعني الفاتوره الرسميه من جحون انه انا بدفع لهم مجاري انه يكون مجاري بين البيوت هذا ما هم موجود في كل دوله اسرائيل כיום לפי הנתונים הרשמיים חסרים 50 קילומטר של קווי ביוב ראשיים במזרח ירושלים. תארו לכם שאתם מתקשרים לחברת המים ומבקשים לחבר את הבית שלכם למערכת מים, ואומרים לכם שבעבר היו בעיות תשלום עם השכנים, אז הם לא מוכנים לחבר את השכונה שלכם. יש ביקוש למדי מים והתושבים סובלים. גחון אומרת שהיא לא רוצה כי, או לא מעניינת כי היא ניסתה ולא הצליחה וזה עלה לכסף ואני חושב שזה עונש קולקטיבי לתושבים. תארו לכם מצב שיום אחד המדינה בונה חומה שמפרידה בין השכונה שלכם לעיר בה אתם גרים ומאותו רגע מפסיקה לספק שירותים עירוניים. אין חיבור למים, אין איסוף זבל, הביוב זורם ברחוב והמשטרה לא מוכנה להיכנס. נשמע כמו המערב הפרוע? זה המצב בשכונות שמעבר לחומה. מאות אלפים מתושבי ירושלים נותקו מהעיר שחוברה לה יחדיו. אנחנו עכשיו בלי מים. אנחנו התחלנו לקנות מיכל של מים גדול, 180-200 שקל, וזה לא יספק את הילדים ביום או יום וחצי. עכשיו אנשים שם גם יש מחלות, עושים מקלחת פעם בשבוע, למה אתה יודע, זה עולה הרבה ואין מים. בישיבה שהייתה בגיחון, הם היו אומרים לנו, אתם מבזבזים הרבה מים. אמרתי לו, למה? אנחנו לא כמו מסגד זאב, אין לנו בריכות. אשתי, היא בשתי דלי מים, היא משתמשת, היא מנקה את כל הבית. אז הוא גם היה כועס מאוד, הוא אומר, אנחנו לא נותנים לכם שעון, עד שתספיקו לגנוב מים. תשים להם שעון בשכונת השלום, שלא יגנבו במחנה. השכונות הפלסטיניות שבתוך ירושלים, שהן נמצאות מעבר לגדר ההפרדה, הן הדוגמה הבולטת ביותר למחסור של תשתיות. והצינור המים שמגיע לשכונה, אותו צינור מים שהיה מחובר לפני 20 שנה. אז אף אחד לא לוקח בחשבון את הגידול האוכלוסין ששם. ובקיץ האחרון, למשל, עם תחילת הרמדאן, עבר שבוע שלם שאנשים לא יהיה להם מים בבית. מצד אחד יש את האקסיומה המקודשת ירושלים מאוחדת, ומצד שני יש את האקסיומה המקודשת לא פחות ירושלים יהודית. עכשיו, כשבגבולות האלה של ירושלים הלכאורה מאוחדת, קרוב ל-40% מהאוכלוסייה, 38% מהאוכלוסייה הם פלסטינים, כמובן שזה לא מסתדר יחד עם ירושלים יהודית. ולכן המדיניות העקבית והלא מוסתרת היא לצמצם את גודל האוכלוסייה הפלסטינית בעיר.
עכשיו, איך אפשר לצמצם את גודל האוכלוסייה הפלסטינית אם את לא מגרשת בפועל? רק על ידי זה שאת לא מאפשרת להם לנהל חיים תקינים. אז אנחנו רואים מחסור אדיר בתשתיות חינוך, אנחנו רואים אפליה אדירה בכל מה שקשור לתחבורה ציבורית, וגם בנושא של המים אנחנו רואים שלא מספקים את התשתיות, ומים זה כמובן משאב בסיסי, אי אפשר לחיות בלעדיו.